עכשיו קבלו את תשומת לבכם אל החיים שלכם. אפילו את תשומת לבכם אל מקומות בחייכם שהייתם אתם מקור של השראה בשביל עצמכם ואולי אף בשביל אחרים. נסו להיזכר באירוע הכי מוקדם שאתם יכולים להביא לתודעתכם, שעשיתם מעשה חיובי כלפי עצמכם או אחרים. ועכשיו נו לאורך ציר חייכם, מהרגע הזה עד הרגעים אלו. נסו לחשוב על אירועים בהם נהגתם בחומלה, בחמלה, עזרתם לעצמכם, לאחרים. נסו להיזכר בכל הפעמים בהם הגשמתם אתם את האידיאלים שלכם. הייתם מקור להשראה בשביל עצמכם ואחרים. זה יכול להיות אפילו בכך שנתתם כתף למישהו לנוח עליו. הקשבתם ותמכתם בעצמכם או באחרים. אפילו העובדה שהגעתם לכאן על הריטריט הזה, זה דבר מדהים. לנסות לעבוד עם התודעה שלכם, לאמן אותה, להיות הגרסה הכי טובה שאנחנו יכולים להיות. זה דבר מדהים וממש מובן מאליו. תסתכלו על הרגעים האלה ותסלחו עליהם. ושוב קבלו את סבת אתכם לחייכם. הפעם נסו להזכר במעשה החיבה, החמלה, החיולי, הראשון שאתם יכולים לחשוב עליו, שקיבלתם ממישהו או מישהי אחרת. ובמעשה זה שוב נו לאורך ציר חייכם. נסו לזכור את כל האנשים שהיו נחמדים עליכם, הראו לכם חמלה, שעזרו לכם ותמכו בכם בזמנים לא פשוטים. יכול להיות אפילו בעלי החיים שלכם, שכשהייתם עצובים הגיעו לידכם, נתנו לכם כתף להישען עליהם. אפילו נסו להבין לתודעה מעשי נחמדות קטנים, שזכיתם לקבל מאחרים. אפילו פה בריטריט, מישהו שהכין או הביא עוגיות טעימות, אפילו שזהו עושר זמני, אך הייתה בו באה המחשבה על כך שזה יוכל לשמח אנשים. האנשים שעבדו קשה והקדישו מזמנם מכל הלב והתודעה, כדי שהריטריט הזה יוכל להתקיים. נסו להביא את הדברים האלה לתודעתכם בבהירות, כמה אהבה ותמיכה. קיבלנו אנו מאחרים לאורך כל חיינו. כמה מרחיבה את הלב המחשבה על כך.
תנסו אפילו להרחיב את המעגל הזה עוד יותר. תשבו על אנשים, קהילות, שמקדישים ומקדישות את כל חייהם על מנת לעזור לאחרים, שמתנדבים ללכת לדורי מלחמה או לסייע לנפגעים, אנשים שמקדישים את חייהם לניסיון להגן על בעלי החיים שנמצאים בכדור הזה, על הסביבה שלנו. המורים שלנו שכל חייהם מקדישים לזולת. כמה מדהים שיש לנו אנשים כאלה בעולם. נסו להרגיש את האנרגיה הזאת של חמלה ואהבה וחוכמה שהם וגם אתם מביאים ונמצאת שם כל הזמן. תנו לה להתרחב, לגעת בכל מי שיושב פה, להתפשט מפה לכל כיוון. שלחו את האנרגיה הזאת אל עצמכם ולכל העולם. עם השאיפה שכולם יהיו משוחררים מסבל, וימצאו עושר אמיתי, חוכמה וחמלה. ועכשיו שאנחנו מביאים את המדיטציה לקראת סיום, אז גלן ביקש שנקרא אפשר ביחד, או שאני אקרא בקומה, או להקשיב. זה הרגשה של שאני די ואז נעשה את זה באנגלית, כי יש לכם איזה כתוב באנגלית. אז אתם יכולים להיות במושא לקרוא ביחד להביא את זה, אני לא פשוט להקשיב. ולהקדיש את האנרגיה מכל הרטריט, מכל העבודה הקשה שעשינו פה, בשבילנו ובשביל האחרים, שנמצא ראש אמיתי ונעזור לכל מי שמסביבנו. May all being everywhere, led by suffering of body and mind, obtain an ocean of happiness and joy by virtues of my merit. May no living creature suffer, commit evil, or err fully. May no one be afraid or belittled, with a mind weighed down by depression. May the blind see forms, the deaf hear sounds. May those whose bodies are worn with toil be restored and find repose. May the naked find clothing, the hungry find food, and the thirsty find water and delicious streams. May the poor find wealth, those weak with sorrow find joy. May the forlorn find hope, constant happiness and prosperity. May the timely rain and bountiful harvest. May all medicine be effective and wholesome prayers bear fruit. May all who are sick and ill quickly be freed from the illness. Whenever diseases are in the world, may they never occur again. May the frightened cease to be afraid, and those bound be free. May the powerless find power, and may people think of benefiting each other. For as long as space remains, for as long as energy may remain, until then may I too remain,
dispel the suffering of this world. תודה מאיה.